אתם שמעתם מה זה שומר מצווה לא ידע דבר רע. אדם שעושה מצוות, אדם שהולך עם הקדוש ברוך הוא, גמרא אומרת מצווה, אגונה מגנה ועצו למצלה בעידן הדעסיק בה. באדם, בזמן שהאדם עוסק במצווה היא שומרת עליו. תורה בין בעידן הדעסיק בה, בין בזמן שעוסק בה, בין בעידן הדעסיק בה, בזמן שלא עוסק בה, אגונה מגנה ועצו למצלה, גם מגינה וגם מצלת את האדם. מגינה מן היסורים ומצילה מן המוות, מן הפורענויות. כל אחד צריך לדעת, הלו, מידה כנגד מידה לא בטלה. אדם שעושה רע בר מינן להפך, דעו לכם רבותיי, זה רק עניין של זמן. דרך רשעים צלחה זה עניין של זמן. עד שהנקמה תשוב, ישוב עמלו בראשו ועל קודקודו חמסו ירד, זה רק עניין של זמן. זה לא איזה משהו שאפשר לברוח ממנו. מי יכול לברוח מדינו של הקדוש ברוך הוא? וגם ראינו, סוף פרשה, הוא משלם לשונאיו אל פניו להעבידו, לא יאחר לשונאו אל פניו ישלם לו. ככה ראינו בסוף פרשה של בית חנן הקודמת. וידעת כי אדוני אלוהיך הוא האלוהים האל הנאמן, נאמן שומר הברית והחסד לאוהביו ולשומרי מצוותיו לאלף דור. רבותי, הקדוש ברוך הוא שלא חייב לאף אחד, אלף דור. הוא משלם לשונאיו אל פניו, להעבידו לא יאחר לשונאו אל פניו ישלם לו. מי שמגיע לו שכר בעולם הזה והוא שונא השם, והוא הולך נגד התורה, והוא לא שומר את המצוות של השם, ויש לו אבל קצת מצוות, כי אפילו רקנים שמלאים מצוות כרימון, שנאמר כפלח הרימון רקתך, אפילו הרקנים שבא מישראל מצוות כרימון, אז ממילא מה עושה הקדוש ברוך הוא? אומר תשמע, זה רשע. עולם הבא אני לא רוצה שהוא יהיה עם הצדיקים, זה יהיה בגן עדן, המחרבת הזה, מה יעשה שם? תנו לו את כל השכר של המצוות שהוא פה בעולם הזה, כדי ששם לא יהיה מדרס כף רגל.